שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. וכמו שאתם רואים, היום אנחנו נדבר על קיה. קיה, חברה ענקית, כמובן ששייכת חברת בת של היונדאי, והיום אנחנו נדבר על ה-EV9. עכשיו, מה שאני מראה לכם ברקע, הסרטון הזה זה סרטון של אקשלי של קיה עצמה, ותכף אני אראה לכם סרטון מ-Inside EV שקיבלה מה שנקרא גישה לרכב EV9, והוא יוצג בתערוכת המכוניות בניו יורק בכל המועד פסח, ואני מתעתד להיות שם כמובן, כמו שאני עושה כל השנה. אז ה-EV9 זה רכב מאוד מאוד מעניין. יש כמה פרטים, ויש הרבה פרטים, הפרטים החשובים יותר אנחנו לא יודעים עליהם שום דבר. אז בואו נראה מה כבר ידוע לנו. אז הנה הצילום של Inside EV. אז כמו שהיה לנו את ה-EV6, שזה רכב מגניב, רכב מגניב, נראה אותם מסתובבים פה הרבה. אנחנו עכשיו רואים את ה-EV9, שיש לו פלטפורמה כנראה של 400 ו-800 וולט, עם פלטפורמה של EJMP, כמו שאתם רואים, אותה מטען ענק. הנה ה-Inside EV שהם באמת קיבלו אפשרות, וזה ברנדון טורקוס, והוא מדבר על כנראה 6-7 מושבים, לא בטוח, אבל 6-7 מושבים, 7 מושבים זה בטוח, אני לא יודע אם 6. כמו שאתם רואים, בסיס הגלגלים הוא פשוט עצום, עצום עצום עצום. הגריל מקדימה הוא חסום לגמרי, ממש חסום לגמרי, עם הרבה פיקסלים, כמו שאתם רואים, קיאה וחנאה, הנה, קיאה וחנאה לקיה וליונדאי. זה פשוט רכב גורילה פשוט, ענק. ומה שאני מאוד, יש לו חזית פני נמר, הוא קורא לזה, מה שאני מאוד אהבתי, שזה לא מבוסס על שום רכב דלקי, ויש לו הרבה אפשרויות לגלגלים, מה שנקרא 3-spoke and 4-spoke, זה הכידונים האלה. מאוד מאוד, הייתי אומר, מסורתי, הנה הגלגלים שוב, אבל מה שחשוב, לא מבוסס על הרכב דלקי. אז הנה הגלגלים, כמו שאמרנו, הנה ה-3-spoke, ה-5-spoke, כל מיני צורות, והם יהיו כולם אפשרות, תהיה אפשרות להזמין אותם ככה לפי מה שברנדון אומר, אני לא בטוח. יהיו לו גם עדכוני תוכנה. עכשיו, זה מזכיר, אם אתם רואים פה את הצילום, זה מזכיר לי את וולבו. כן, הנה, אתם רואים, זה ממש מזכיר לי את וולבו, מאיזושהי בחינה האחורה, שזה לא רע בכלל, יש פה כל מיני קומבינציות של כל מיני רכבים שקיימים כבר בזה. עכשיו, הבפנים שלו, הצורה הפנימית, מזכיר את יונדאי. ראיתם את יונדאי, תקבלו את יונדאי, 12.3 מסך. הם מדברים על עדכוני תוכנה, כמו שאתם רואים, הוא, ברנדון, הוא 1.85 מטר, והוא ממש יושב בנוח, תראו כמה מרווח בין הראש לבין התקרה. יהיה לו הרבה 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 מצלמות. המושבים יהיו כנראה מושבים, מה שנקרא perforated, זה מושבים נושמים, עם ידיות נשלפות, מסך, לא הרבה כפתורים, כמו ששמתי לב, לא הרבה כפתורים, עם מסך, ידיות נשלפות, כמו שאמרנו. והוא מזכיר לך את יונדאי, כמו כל הרכבים הפנימיים, כל העיצוב הפנימי של יונדאי. הנה, אתם רואים כמה וכמה כפתורים, בעיקר למיזוג אוויר וכל זה. אז לא הרבה כפתורים פיזיים, שאני מאוד מאוד אוהב. והוא מאוד נוח, מאוד נוח. עכשיו, תא המטען, כמו שאתם רואים, תא המטען הוא עצום. הנה הקינפיגורציה של 6 מושבים. עכשיו, אנחנו לא יודעים אם זה יהיה ביצור עצמו. לא יודעים אם זה כל העניין. 6 מושבים, 7 מושבים. עכשיו, מה אנחנו לא יודעים עליו, שזה הרבה יותר מעניין? מהו גודל הסוללה? עכשיו, לרכב כזה, אם אני אתן השוואה הכי קטנה, זה ההאמר EV. להאמר EV יש 220 קילוואט שעה. על 220 קילוואט שעה, מה יהיה הטווח? יהיה הטווח אולי 400 קילומטר, 350 קילומטר, זה רכב עצום וענק. עכשיו, כמו שאמרנו, הוא יהיה מוצג בתערוכת המכוניות בניו יורק, ואנחנו נסתכל עליו, נעשה עליו יותר לעומק. And we see what happens. זהו, תודה שצפיתם, ונמשיך לעדכן, ניפגש מחר.